אין מה לעשות. איזה כיף, איזה כיף, איזה כיף, איזה כיף, אימא'לה. אני הבן אדם הכי שמח במדינה עכשיו. בכל מקרה, מה קורה, מה הולך. אני אנמיך את זה קצת. אני הבן אדם הכי שמח במדינה עכשיו. אני מקווה שיש פה מישהו, כן, שלא עכשיו יתחיל לדבר לעצמי. למה הצ'אט לא עובד? אני מקווה שיש פה מישהו, כן, שלא עכשיו יתחיל לדבר לעצמי. למה הצ'אט לא עובד? רק שנייה. מוזר, הצ'אט צריך לעבוד, אבל אין לי מה להגיד, כאילו. אם הצ'אט לא עובד, אז אין לי כל כך איך להגיב לזה. מוזר, הצ'אט צריך לעבוד, אבל... עד 720? טוב, נו בסדר, זה גם ככה רק ניסיון לראות איך אני אסתדר במשך כל הזמן הזה. טוב, אני קודם כל רק ילמיך קצת את המיקרופון, כי נראה לי ממש חזק. רק ניסיון לראות איך אני אסתדר במשך כל הזמן הזה. בכל מקרה, מה הולך? מה קורה? אני קודם כל רק ילמיך קצת את המיקרופון, כי נראה לי ממש חזק. רק שנייה. בכל מקרה, מה הולך? מה קורה? רק שנייה. לא הבנתי, לפני רגע היה פה אחי את גיא יוחנה, פלקסבס, ויקטורי אחי, איפה הם? ופלג היה פה אחי, איפה כולם? היה פה אחי את גיא יוחנה, פלקסבס, ויקטורי אחי, איפה? אחי, לפני רגע היו פה 5 אנשים, והם ליטרלי הלכו. אני בהלם. רק אחד מהם השאיר לייק, אחי. לפני רגע היו פה 5 אנשים, לא, באמא שלי, אני באמת בהלם. אני בהלם. אחי, לא פתחתי מלא זמן לייב, מלא זמן, אני מתכוון בערך איזה 5 חודשים, כי סבלתי גם מהאינטרנט המאפן שהיה לי, והחלפנו לסיבים, וגם אני החלפתי סוף סוף מחשב, הבאתי מחשב נורמלי, כן? כי סבלתי גם מהאינטרנט המאפן שהיה לי, והחלפנו לסיבים, אחי, איפה כולם? איפה? לפחות אחד יהיה איתי, אחד קטן, פיפצי, לא אכפת לי, אני רוצה שיהיה איתי מישהו, אחי, שאני ליטרלי אוכל לדבר איתו. אחי, איפה כולם? אני חייב מישהו לדבר איתו, אוקיי? אני לא שואלת על עצמי. לא אכפת לי, אני רוצה שיהיה איתי מישהו, אחי, שאני ליטרלי אוכל לדבר איתו. פאקינג אנשים באים לפה, באים רק להגיד שלום, הולכים, אחי, איזה עולם מפחיד. אחי, בטח קוראים את הכותרת, כאילו, אמרו, באים רק להגיד שלום, הולכים, אחי, איזה עולם מפחיד. וואריו, אחי, וואריו סקשואל. אחי, בטח קוראים את הכותרת, כאילו, אמרו, what the fuck. קיצר, לא יודע, לחכות למישהו שהמזל שלי יתמצא, כאילו, בכל מקרה נכנסו לפה אנשים, קצת סידרתי דברים, כאילו, מן הסתם, סידרתי את החדר. לא יודע, לחכות למישהו שהמזל שלי יתמצא, אין פה אף אחד, אז האינטראקציה של לדבר עם מישהו זה לדבר עם המסך מחשב. מן הסתם, סידרתי את החדר. שנראה לי הוא היחיד שמקשיב לי. זה עצוב. אין פה אף אחד. אני גם מתרגשת ממש לדעת שאנשים כאילו ייכנסו, להגיד שלום. שנראה לי הוא היחיד שמקשיב לי. אז לא יודע, אולי אני אסגור. בטח באתי בתזמון לא טוב. אני כאילו אגיד לכם, התעכבתי, כאילו לא יודע אם מישהו נמצא פה, אני רואה שיש פה עוד מישהו. מוזמן להגיב. אני כאילו התעכבתי כי אני עוד סידרתי דברים, כן? המחשב עוד חדש לי ואני צריך קצת להשתלט פה ושם דברים, אבל בכל זאת. אני כאילו התעכבתי כי אני סידרתי דברים, כן? ואני מה זה שמח. המחשב חדש לי ואני צריך קצת להשתלט פה ושם על דברים, אבל בכל זאת. הבאתי מחשב חדש, ואני מה זה שמח. צפיתי את זה לא נכון, אבל הייתי צריך לדעת שבסוף לא יבואו, כאילו יבואו וילכו. אני כאילו באתי באמת באטרף כאילו לפתוח לייב וסוף סוף אני הבאתי מחשב, אבל לא סתם מחשב, אוקיי? מעבד i5 דור 13 שזה הכי חדש אצלנו, אבל לא סתם מחשב, אוקיי? i5 כרטיס מסך מעבד i5 דור 13 שזה הכי חדש אצלנו. לא יודע, אני מת לנסות אותו, כן?
היום משחקתי גריזמו רק כדי לנסות לדעת איך המחשב עובד, ווואלה התרשמתי. יותר טוב מהלפטופ שלי, דבר ראשון, מקרין את זה בצורה הרבה יותר פסיכית. אני מקווה קודם כל שה-OBS ומשחקים אחרים עכשיו כביכול של FPS ליטרלי יחזיקו. מקרין את זה בצורה הרבה יותר פסיכית. שומעים פעמיים? אני מקווה קודם כל שה-OBS ומשחקים אחרים עכשיו כביכול של FPS ליטרלי יחזיקו. אני כאילו... שיט, יש לי... וואי, זה המצלמה? יש לי מיקרופון במצלמה? שיט, יש לי מיקרופון במצלמה. וזו מצלמה של סינים דרך אגב, אז... יס. בוא נראה. אני רק רוצה להעיף את ה... לא להשבית את המצלמה, לא, אני רוצה להשבית את הסאונד. הסאונד. עדיין שומעים פעמיים? צריך לדעת רק איך אני מעלים את זה. תגידו, שומעים פעמיים? אני בדיליי. לא שומעים פעמיים? כאילו, אלמחתי ממש את המצלמה, כן? אז לא רוצה שישמעו אותי בכלל. אם יש דיליי, אז אני מנסה כמה שיותר... בוא נעשה ככה שנייה. 4, 5, 6, 7, 8, 9. יש דיליי של 9 שניות. עמק ארס. כוס עמק. איך ידעתי שיהיה לי דיליי, אבל אין מה לעשות. זה האינטרנט, לא המחשב. המחשב שלי פועל באופן טוב. אז אם יש לכם תלונות, לכו קפצו לי. בכל מקרה, זה לייב ראשוני שלי מהמחשב הזה, אז אם זה רץ על 720, אז כן, לייב ראשוני. אני לא עושה עכשיו על 1000 ועל זה, בהמשך אני אעשה, נראה לי לייב הבא. אבל עכשיו אני רק רוצה לנסות לדעת איך הכל עובד. קיצר, עזבו את זה שנייה, עזבו איך הכל עובד, עזבו איך הכל זה. קודם כל, אני רוצה לשאול באמת, מה שלומכם? איך אתם? לא, יש פה כאילו פלקסבס ורוני שהתעלמתי ממנה, פאק. עצוב לי רוני, באמת עצוב. עצוב. תשמעי, תחשבי חיובי, זה כאילו מה שבדרך כלל אני עושה שאני עצוב. או לוקח סמים, מה שיבוא קודם, כמו כל הזמרים. אני יודע. קיצר, מה שלומכם? מה איתכם? איך אתם? איך עבר עליכם כל החודשים האלה שלא הייתי ביוטיוב? אני מת כאילו לדעת ולשאול איך אתם? מי אתם? מי אתם? אתם מהמוסד? מה זה פלקסבקס? זה משה. אני יודע שזה... אחי, אני זוכר את השם שלך כאילו. אני פשוט קורא לך בשם שלך ביוטיוב. כבר אתה יכול לקרוא גם בשם שלי ביוטיוב, זה כזה בשבילי. קרא לי סגי, בורגר, לקי. יש לי בעצם 3 כינויים. או לקי, או בורגר, או לקי בורגר. כאילו... פאקינג 3. אין יותר מזה. כאילו פעם רציתי שיקראו לי אלבי, אבל... מה זה הרגשתי נכה אחרי זה שחשבתי על זה בראש? קיצר, איך אתם? לא יודע, מי שנמצא פה, כאילו, אני מה זה אשמח לדעת ולשמוע, איך עבר לכם כל החודשים האלה. אני רק רוצה כאילו גם להעביר פה משהו, ובכל מקרה אני הולך להספים את הקיץ בסטרימים, מה שאומר שאתם תצטרכו לבוא לפה כל פעם, גם אם לא בא לכם, אתם תצטרכו לבוא לפה. אם לא, אני כנראה אכתוף אתכם, ואתם תשבו במרתף עם אברהם. קיצר, כן, אני חוזר לסטרים. איזה כיף. פאק את כיף. בכל מקרה, לא יודע, תנהלו איתי פה איזו אינטראקציה נחמדה. נשחק דאק גיים? נשחק ועוד איך דאק גיים, אחי. אז אתה יודע מה זה אומר? זה אומר שאתה בא מיידית לדיסקורד ולפה, לחדר הזה. אני רק אהיה באחד מהחדרים שלי, אני אעביר אותך כמובן.
לא נעשה לך הגבלות. אחי, כמה אני שמח להסטרים במחשב. אתה יודעים משהו? בוא נעבור כבר למסך הראשי. מה אני מעכב את הזמן? קיצר, מי שפה, ברוך הבא. אני מה זה אשמח לדבר איתכם קודם כל. אני כל כך אשמח לדבר איתכם. יאללה, בוא נעבור למסך הזה. כפי שיכולים לראות, ליז'ן, פאקינג ליז'ן. המחשב שלי ליז'ן, אבל בכללי לנובו. אני חושב שזה פשוט שם הדגם, לא יודע. פשוט לנובו, כן? אבל ליז'ן. אז, יואב. היי. אני כבר קצת מפעל, אתה תשמע אותי. הלו? הלו. כן, מה הולך? אני כבר קצת מפעל, אבל נשמע נראה לי מוזר. לא, אתה נשמע סבבה, אתה נשמע בסדר גמור. מה הולך, משה? הרבה זמן. הרבה זמן. הרבה זמן? מה, איך עבר עליך 5 חודשים בלעדיי? תגיד לי. בסדר, אתה באמת פה, ביוטיוב. הייתי חסר? לא הייתי חסר? הייתי חסר? מה? הייתי חסר? לא הייתי חסר? בסדר, אבל... תשמע, אני קניתי מחשב חדש, בסדר? אתה יכול לראות אפילו... אני כאילו כבר הסברתי את זה מלא פעמים. כן. אבל אני מה זה מתרגש עכשיו לנסות לשחק משחק כלשהו, רק לדעת שלא יקרה איזו תקלה, למרות שאני לא מאמין שיקרה תקלה. מאבד i5 דור 13, אחי. חדש. כן. טוב. אז זה אומר שאתה צריך להיכנס לדעת גיים איתי, ולשלוח לי הזמנה. כן. אתה... מה תשחק אותי? אני רואה ש... טוב, ייקח זמן עד שיבואו צופים. לא, כן, לא הייתי פעיל מלא זמן. תמיד היו בהתחלה הכי מלא, אני לא מבין למה הלכתם. מה אמרת? היית פה בהתחלה, נעלמת, ואז חזרת. רק... לא שמתי לב שהתחלת. בסדר, לא נורא. אני לא יודע אם אני אוכל להיות הרבה, אז... קיצר חברים, מי שיתגעגע אליי, לא יתגעגע אליי, I don't give a fuck. פשוט תפרגנו בלייק ותראו לי דרכים של אהבה. זאת אומרת, לא, זו דרך להראות אהבה. בקטע טוב, כן? לא סס. כן. פשוט אנחנו ליטרלי סוסייטי שכל דבר קטן שאני אומר ישמע סס, אתה מבין? בסדר. לא, זה לא בסדר אחי. תחשוב שאני עכשיו אומר משהו מפגר, אבל זה לא באמת מפגר, כן? פשוט בשבילם זה יישמע יותר מדי סס. אתה צריך להיזהר במה שאתה אומר. פשוט נמאס לי אחי שכל דבר קטן שאני אומר אחי נשמע סס. אמרתי תראו, זה דרך להראות אהבה אחי, סס. אני רק מקווה שאני זוכר את הקונטרולר. היי, פרופסור אקספוזיציה. מה זה? איך בין הגשפה לבר? לא רוצה לדעת אפילו מה אמרת לי עכשיו, כן? תגידו, הלייב לא בתקיעות, נכון? כאילו, האינטרנט שלי בסדר. נכון? הלו? מה זה? אני שונא... לא! אני באתי להגיד את זה כסף. אני באתי להגיד את זה. אחי, פרופסור אקספוזיציה עושה לי טרולים בצ'אט. הוא השואל החדש. לא, זה לא שואל. כן. טוב, אני מזמין אותך, אחי. איפה שואל? אני רוצה ששואל יהיה פה, אחי. טוב, אני מזמין אותך, בסדר? איך קוראים לך עוד פעם? עזוב, אני אזמין אותך. אני אזמין אותך כבר. אוי, רגע. אני לא יכול להזמין אותך בפנים. תזמין אותי, קוראים לי מיקס טיווי. מיקס טיווי? כן, סתם זה בדיחה למשה. זהו. מוזר. תזמין אותי. שלחתי לך אינווייט. אתה אופליין? כן, אבל לא יודע, בשבילי זה בעיה בסטים. תשמע אחי, קשה לי קצת עם המקלדת החדשה. כאילו, היית גם מקלדת. מקשים הכי גדולים. זה מקלדת של הייפר-אקס. לקחתי את הקצרה. הזמנת אותי?
כן, הזמנתי אותך. לא קיבלת אינווייט? פיפי אונד קקי אנד פיפי קקלנד. ברה. המשפט הקלאסי שלי. אוקיי. מי זה יואב? יואב זה פלקסבס. אחי, אתה אופליין. אני אסכנס למשהו שזה נמצא פה. תבדוק שלא אופליין, אחי. היי, מה קורה? מה הולך, ארל? אני לא הולך לקרוא לך בשם המלא, אני מהפאוור לבל. מה הולך, ארל? נכנס? אני פה, אחי. אתה זה? כן, עשיתי לך אינווייט. עשה לי אינווייט? לא קיבלתי אינווייט. עשיתי לך עוד פעם. עדיין לא קיבלת? לא קיבלתי, אחי. what the fuck? תגיד, אתה בטוח שאתה לא אופליין? כן, כן, יש לי בספאי. 100% לא קיבלת. תשמע, אני שולח לך דרך כזה. דיסקורד? לא דרך הדיסקורד, דרך לא... סטים, כן. משחק. משחק? כן, דרך המשחק שלחתי לך. רגע, תן לי שנייה אז לצאת, אני אעשה דיסקונקט. מוזר, אחי, זה לא נותן לי להתחיל. אגב, קיבלתי פטור מהצבא שאני... מה זה? קיבלת פטור מהצבא? בסדר, אחי, נייס. אני מבין אותך. לא יודע, כאילו, מה... שיהיה לך טוב, הראל. באמת היא שאני טועה לדעת אם אני אעשה שירות לאומי או שאני אעשה פשוט ג'ובניק. אני לא יכול לתרום יותר מדי בצה"ל, כן? לא בנוי בכלל להיות קרבי, אני רק יוצא לשטח, אני רוצה מים, אחי. פשוט אני עצלן. משהו שעובד אולי, אני לא יודע אם זה עובד, אני לא חושב שזה עובד. אני אזמין אותך עוד פעם. אחי, זה חייב לעבוד, אני לא מבין למה זה לא עובד באמת. פאק. הזמנתי אותך. רגע, אולי אני אופליין? לא, אני הייתי אונליין, אבל אני הייתי אונליין. כן, אבל מה זה קשור שאני אופליין? איך אני בדיוק אזמין אותך? לא, לא קשור, אני הזמנתי אותך. אבל לא קיבלתי הזמנה. אז לא יודע. מיקס אני לא טבעי יכול אתה? להיות אונליין, למה זה? מיקס יש לי טבעי. בעיה. אז מה? כן, אבל אני לא יכול להיכנס לצ'אט, אני לא... אז יש לי איזה בעיה, קאונט אלרט, אני צריך לסדר את זה. איזה מאפן. אז אל תהיה לוחם, תהיה מרגל, תהיה טייס. מה זה אחי, ברור. מה זה יהיה מרגל? אני אהיה ג'יימס בונד אחי. וטייס? אני אהיה אחי מוחמד בן אללה. אני אהיה כמו ב-GTA אחי, אני אעשה לך פליפ בין בניינים. אם אני אחטיא אז אני אעשה ריספאונד איפה שהצומת. בוא נצחק על זה. לא יודע אחי מה נשחק, אני אגיד לך את האמת. זה לעשות משהו חדש, זה משחק עם נעשה. האמת היא אחי, אני קניתי משחק חדש, אני מה זה רוצה לנסות אותו בלייב? מה המשחק? Call of Juarez Gunslinger. לא, אני שואל אם אתה רוצה לשחק עכשיו משהו שתהנים. גאנסליין, כן. אתה רוצה לשחק עכשיו משהו שתהנים או שאני אלך? לא, אל תלך. פשוט אני לא יודע מה למצוא בשביל שנינו, כן? אני לא יודע, נראה לי, אני כאילו, עולה לי, אפשר לשחק, לחפש משחק לשתיים. אבל לא יודע קאפד? מיני קווים. לא, בעצם קאפד עכשיו אני צריך להוריד. אין לי כוח. לא, זה לא כבד. איך קוראים לזה? נראה לי... לא יודע, זה בוקר כזה טוב משחק. ילדים, היי. טוב תשמע, מקסימום אתה יכול להישאר לצפות, אני לא יודע למה אתה לא יכול להיכנס לדאג גיים. תחפש את המשחק הזה, תגיד לי, שלח. הכל להכל. הכל טוב? כן. אתה צריך. CS? לא, אני שחקן מאפן ב-CS אחי. האמת היא שהפעם האחרונה ששיחקתי CS אחי זה על הלפטופ ו... תשמע, אני לא רוצה לדבר על הרגעים אחי המפגרים שלי. אתה רוצה לשחק סיס? בואו, המונגס, אין לי המונגס אחי. המוגוס.
בוא נשחק סלס. לא, אחי, אני לא רוצה... אני רוצה, אחי, אתה יודע, אני רוצה לעשות את המשחק החדש הזה, אולי נדבר אחר כך, בהמשך. רגע, אתה רוצה לנסות עכשיו את המשחק ששלחתי לך? אני לא יודע אם הוא כזה טוב. איפה שלחת לי? בדיסקורד. לא רואה ששלחת לי הודעה. אולי שלחתי עם מישהו אחר? לא, שלחתי... קשה לפספס אותי כאילו. אני נראה לי הבן אדם היחיד בעולם עם השם הזה. שלחתי בשט הראשי. בדיסקורד. עזוב אחי, קח כבר בלייב, תפלוש לך אותו. מיקס טבעי בלייב, אחי. זה נדיר. בראוללה? זה לא הפייק סמאש ברוז הזה, רק בדו-ממדי? כן, זה נראה לי. לא, ניסיתי אותו גם, ובסוף פרשתי. לא רוצה לנסות. המשחק קשה לי, אחי, ניסיתי פעם אחת. מה נעשה גם? לא יודע, אולי נדבר בהמשך, שהכל יסתדר או משהו. אני עוד די רוצה לנסות גם משחק חדש, אתה מוזמן לצפות. כן, לא יסתדר לי את זה היום. בסדר, אז לא יודע. מי נכנס לשרת? היי, פרופסור נכנס לשרת! Here we go! טוב, יאללה. אתה לא רוצה סבבה, אז אני פשוט... לא שאני לא רוצה, פשוט אני לא יודע מה קורה, אחי. למה אתה לא מוצג אצלי, אחי, באונליין? לא יודע שזה בעיה. טוב, לא משנה, עזוב. אתה תצפה או שאתה תלך? לא, אני אצפה כנראה, אולי, לא יודע. אז יאללה, אחי. הכי טוב. ביי. ביי. בוא נראה מה הוא רשם לי. רגע, רק שנייה. יואו, מה זה לא ידעתי שיש לך שרת? אחי, השרת הכי מת בהיסטוריה. תשמע, אתה רואה פה את אשימין? אתה רואה אותו בצ'אט, עמוד? הוא יגיד לך, אחי, כמה מת השרת הזה במדד הכי אפסי בארץ. מה זה? אגב, העליתי סרטון, מי זה? מה זה? אגב, העליתי סרטון, מי זה קצת זמן של לסיים אם יש גבולות, אם תרצה. ראיתי את הסרטון שלך, אחי, ותאמין לי שעם כל הכבוד, אני לא רוצה לעשות עכשיו נושא האנימה, אבל בוא אני אגיד לך את זה ככה, even Saiyans can break their limits, אחי. אתה מוזמן לבדוק. כאילו, אני לא צריך להסביר את זה יותר מדי, פשוט אני חושב שגם היוצרים עצמם מעידים על זה שאם הם היו רוצים, הם היו אפילו יכולים לעקוף את המלאכים. וזה כבר נקרא לשבור גבולות. רגע, זה משחק גרוע, קיבלתי אותו חינם. זה משחק גרוע? טוב, אני רוצה לנסות אותו, אז בוא ניקח קצת מהצ'אנס, מה? בכל מקרה קניתי אותו. זה גם היה בהנחה של $11. אני לא סתם אגיד עכשיו, איכס, מה, אני מוותר על זה. קודם כל זה הורד לי את זה כוסמק. למה אני תמיד שוכח את זה? די. Performing first time setup. פשוט תיתן לי את זה, תן לי לשחק משחק, אינל רבק, אני רוצה להיות אחי כמו ארתור מורגן. זה מה שאמרו לי. זה משחק של יוביסופט. רגע, בוא נראה איך ה-OBS מגיב לזה. בום, אחי. טורף, מה זה? לא, שזה אותו דבר. הופה. טוב, בוא נכיר בקיבורדס, כי אני רוצה קצת לדעת איך עובד הכל. בוא נכיר בקונטרולרס. טוב, לפני הכל קונטרולר, מוזיקה. אודיו. מוזיק. קצת. יאללה. טוב, נגלה את הקונטרול בהמשך. יאללה. מה זה? סוף סוף מחשב נורמלי. תודה הקדוש ברוך הוא שבאמת בירכת אותי, אפילו שסטיבן שלנו פה הוא אתאיסט. תודה רבה לך על הכל. תודה רבה. מה זה? הם הגיעו לגבול שלהם, זה עוד אושר במנגה על ידי מקיטה. וג'יטה! מישהו יכול להסביר בבקשה להרל שלנו פה, אנימל פאוור לבל, שלא אומרים מקיטה, אפילו אם בדיבוב בעברית שינו את זה? זה וג'יטה, לך על האוריג'ינלי, אין דבר כזה מקיטה, אחי. אני לא מכיר אנשים שיגידו מקיטה. אני פשוט לא יכול להכיר באנשים האלה. זה כאילו הם לוקחים את העברית ברצינות, אבל הדיבוב עצמו לא טוב, אני מצטער להגיד. יש מדבבים טובים לכל דמות,
אבל זה לא הולך טוב מבחינת טקסט והכל. זה כאילו שהם רק הורסים את זה עוד יותר. טוב, אני עושה פליי גיים, אני לא רוצה לחנוק יותר מדי. סטורי, ארקייד, סטורי, מה זאת אומרת? סטורי? בוא נעשה נורמל. יאללה, בוא נכיר קצת במשחק. אוקיי, אני מאמין באלוהים, מה אתה מדבר? מאמין לך. סתם, אם אתה מאמין אחי, הכי טוב. אני חושב שגוקו בעברית מטורף. כן, אחי, מטורף. אבל הטקסטים שהם מכינים, אחי, זה על הפנים, אתה מבין? Don't I know you, sir? Don't believe so. תשמע, תן לי נהל, אחי, תן לי להיות התסריטאי, אחי, של הסדרה בעברית. וואי. Silas Greaves? The bounty hunter? Used to be. What are you doing here in Abilene? עזוב שנייה את המשחק, תן לי אחי לנהל את התסריט אחי של דרגון בול, נשבע לך אחי, אתם תאהבו אחרי זה את הדיבור בעברית, באמא שלי אתם תאהבו. Hell son, it would be my honor to drink it. I'm Molly. Howdy. I'm Dwight. That's Jack and Steve. Ben's לא, behind the bar. תחזירו אותה. צ'ט, I bet תחזירו you got אותה. some great stories. A couple. Any of them true? Jack, be nice. A few. What about your shootout with Henry Plummer's gang in Bannock, Montana? Man, Is that where you תחזירו את started האישה. as a bounty hunter? That's what it says in this here בונטי dime אנטר, novel. נודה רדד ריבולבר. Don't believe everything you read in them dime novels, boy. בוי. First man I hunted was back when I was riding with Billy the Kid. You knew Billy the Kid? Damn right. רדד, אחי, חד The משמעית scrawny רדד. son of a אחי, bitch had no fear. זה כמו רדד רידמפשן. back down for רדד nobody. I ריבולבר. heard he collected the 10 stars off Look at any it, redemption crooked revolver. lawman who crossed it. It was a war, boy. The Lincoln County War. And Billy promised his regulators would take the life of every bastard who helped bushwhack John Tunstall. Kid had a big chip on his shoulder and a hair-trigger temper. Made him dangerous as hell. יאללה, מוכנים קצת למשחק? It was about 30 years ago. אוקיי. Billy was hiding out in an abandoned farm near Stinking Springs. I threw in with the kid because the man I had sworn Yo. vengeance on was אחי, riding with דצמבר Billy's enemy. 23, But 1880. before I tell you why I want that some bitch רגע, dead, רגע. let me tell you what happened that אני day. רוצה לעצור את זה אבל. אחי, זה אותה שנה שרדד ריבולבר התרחש. גם בשנות ה-1880 או 1870, אבל זה בדיוק אותם שנים. אחי, יכול להיות שהמשחק הזה... לא, זה לא פריקול. לא, בעצם זה פריקול, כי בעצם זה התרחש לפני. אימא'לה, אחי, איזה מטורף. I was heading back to the hideout when suddenly I had this funny feeling. מי שמכיר את רדד ריבולבר יבין אותי למה אני מתכוון פשוט. אם אתם לא יודעים מה זה רדד ריבולבר, אני אשמח להסביר לכם. מה שלחת בשרת? אני עכשיו מסתכל כי אתה סוג של גורם לי לזה, מדיה. איך הספקת לשלוח לי פאקינג 19 דברים במדיה? גמרתי להיום. אחי, באמת גמרת להיום? פאקינג שיט, אחי. נראה לך יהיו... אחי, אם רד הרלו, אחי, מוזכר בפאקינג משחק הזה, זהו, חד משמעית, זה DLC לרדד ריבולבר, אחי. חד משמעית. גם אם רוקסטאר לא הסכימו עם זה, זה חד משמעית, אחי, DLC לרדד ריבולבר. חד משמעית. אתם יכולים להגיד מה שאתם רוצים. Funny, haha. No, Steve. The other kind of funny. אוקיי, מה קורה פה? יכול להסתכל לאחור? אוקיי, אין לי נשקים, אין לי שום דבר, אני עובר ברפתות. אני רואה את הארוחת ערב שלי, אבל לאיפה אני הולך, כן?
חברים, זה מה שנקרא AI ב-1880. פשוט היו יוצרים בני אדם עם חבילות של חציר ובלט עם בלי... ואין לי מושג מה... כן, אני ליטרלי מהמאה ה-21. רדד ריבולבר ישן, ככה, 2004. מה זה? אפס? או. You heard Pat. Need to stay here and keep an eye on the road. That's not fair. We're missing all the fun. I knew those two morons would never let me through. I had no choice. יואו! צ'אט, מה אתם אומרים? נתקרב אליהם ונפעיל כזה לחץ, או שאתם רוצים שאני רע אליהם מרחוק? מלא. אחי, בטוק זה פריקו, לא פריקול אחי, זה בטוק DLC. אימא'לה אחי. מה אתם אומרים? להתקרב או שאני רע בהם אחי מהריינג' הזה? מהדיסטנס הזה. אחי, לראות בהם או לא לראות בהם? להפעיל לחץ? אוקיי. אז אני אתקרב, כן? Is he with us? מה זה? You are killing enemies, you need it for leveling up and... מה זה? extra ability. אוקיי, סבבה. Was it Pat Garrett's posse? Oh yeah. אני יכול I לרכוב heard על the shots סוס? and I knew I had to move fast. לא, אני לא יכול לרכוב על סוס. Garrett and his army of deputies had surrounded the entire homestead. אחי, אני יכול לרכוב על סוסים. מה קורה? I decided to help Billy and the boys out a bit. קיו? So that's just what I did. אימא'לה! בום! לא, פאק, הסברתי עכשיו דדאי. אני קורא לזה דדאי, לא פאק. As the governor of New Mexico was paying for the kids' apprehension, Garrett was able to hire every gun hand in Lincoln County. אמא שלך, יא בן זונה. כוס אמא שלכם, בואו הנה. איך אני מתכופף בכלל? הם לא אמרו לי איך אני יכול להתכופף. הוא הולך על המזל שלי? שיט. מה, איך אני מתכופף? לא, זה, לא על. אוקיי. Boom! Holy shit! I knew that going through that front door meant putting my butt in a shooting gallery, so I decided to get sneaky. Okay. קונטרול? מה, ככה אני מתכופף? צריך קונטרולר למשחק, צ'אט. בוא נראה. אוקיי, רגע, מה זה? דול אחי, פאקינג יס! פאק יא, יאללה. Garrett's men were running around like a bunch of chickens with their heads cut off. I'm here. Still, one of them reached the water tower. Not a bad idea. It would be a turkey shoot from up there. איי, לא עשיתי את זה טוב. הייתי צריך לזוז אז ואז. טוב, עוד פעם. Watch out! God damn it, he's right behind us! Where the hell's Garrett? He's never around when you need him. Come on! Let's send these bitches running. אימא, איזה מטורף המשחק הזה, צ'אט. תודה. וואי, משחקי PS פני זה, מה זה לא? I've got this.
Luckily, these shooters Garrett hired weren't the sharpest tools in the shed. כן, תגידו משהו על המשחק. מה, אני לא חי פה לבד, כן? מה זה, אחי, מה זה המשחק הזה, ולמה אני לא מכיר בו כל כך? מה זה, מה יש לי פה? אין לי פה כלום. שני? A lot of them were saddle tramps or sod busters or drunken drifters looking to make a few bucks. I heard a friendly voice yelling at me from the window. Back door! We'll cover you! Try aiming, you idiots! Truth be told, things weren't much better behind the house. בודד... מה זה? זה משהו שמאל שלי. וואו, what the f... למה... אחי, נתקע לי... לא נתקע לי הצ'אט. לא נתקע לי הצ'אט. בודד, מה זה? ריין רונלדס רק במרחק 2000... יפה. יפה. טוב, עכשיו... מה? I cut their numbers in half, but that just made the ones that were left twice as mad. They made up for their lack of skill with a seemingly endless supply of ammo. Time to die! It was a bit of a slog, but I finally fought my way around the back of the house. שכחתי לעשות את הסקיל. כן, הבנתי. And like that, I was inside, none the worse for wear. אמיתי? I passed Dirty Dave. אוקיי, אמיתי. הוא איתי, סבבה. And upstairs I found Billy and Charlie Bolger. How about that? נייס. אז בעצם אני... מה זה? מה זה? אז דובדבנים או תפוחים. אני אדבר בשפה הזאת, כן? לשאלה שלך, פרופסור? Hey, you like that? Look, I'm a guy of אופי, מבין? אני לא שופט הכי גוף, כן? ליטרלי גיגת שד אמיתי, לא שופט גוף. אוקיי, מה קורה עכשיו? בילי דה קיד? בילי דה קיד, אחי. Billy looked at me and said, "About time, amigo! Grab a gun and get to the window!" Wait, so you were friends with Billy the Kid? Yeah, sort of. Anyway, we were surrounded by dozens of deputized shooters who wanted to do us harm. Worth $500, dead or alive. I'm telling you, Garrett's men were dropping like flies, but they just kept on coming. I think I got one! Where the hell Garrett? That's when Charlie got hit. They're catching us in a crossfire, shouted Billy. Get to the other side! שיט, איפה ביל? הנה ביל. פאק, לא ראיתי לך ביל. God damn it, נו! אני אראה באמא שלך, ואז באבא שלך, אוקיי. מה קורה? בום. בוא נעלי טורף. אוקיי, מה
נפתח בסקיל. מה זה? long combos. אוקיי. עכשיו אנחנו מדברים. I don't know how many of those cocksuckers I personally put down, but it was pretty clear, even to Billy, that maybe discretion was the better part of valor. לא, חיזזתי. לא, הייתי צריך לזוז. לא מאמין, הייתי צריך לזוז ימינה. לא. It means that it was time to cut and run. They got a Gatlin, Billy shouted. Get the horses and bring them round back. I'll draw their יש סוסים. רגע, אז מה זה אומר כאילו? directed that order at me, and I thought, why the hell do I have to do it? But I went anyway. Dumbass that I was back then. לא, אז אני לא צריך לצאת? מה אני צריך לעשות? איי, אחי. בולי רוצח קאובוי. מה לעשות? זה התקופה שהיית צריך לעשות מלא כסף, אבל... אוי שיט, אחי, מה הוא? רגע, אז מה אני אמור לעשות? איך אני צריך לברוח מפה, לא? אין לי מושג מה הוא רוצה שאני אעשה, כן? לא כל כך הקשבתי. Many would have fled in my place. But I had that false sense of invincibility that many young men have. Like Jack here. What are you saying, old man? Jack, he's just Jack? with you now. לא ג'ק. Yeah, he better be. לא Mr. חשוב. Graves, please continue. Please, call me Silas, ma'am. Now, where was I? לא, כאילו, שמעתי אותו אומר ג'ק, אז כאילו... אמרתי ג'ק, Red Dead Redemption, The Son of John Marston. מה, איפה? איפה יש פה? איזה מפגר יצאתי, אבל... ג'ק לא היה בשנים האלה. You can't get me. איפה אתה? גם 1000. Face me, you coward. Waste your bullets. Go ahead. Oh, now what? אוקיי. מה היה פואנטה, כן? רגע, מה עכשיו? מה אני צריך לעשות? ללכת לבדוק כאילו אם המיני גנר הזה הלך? צ'אט, אין לי מושג לאן אני הולך. אין לי מושג לאן אני הולך. הוא אמר כאילו להכין את הסוסים, ואני בכלל הרגתי סתם מישהו. או שאני סתם מפגר ואני סתם עושה מעגלים, צ'אט. מישהו פה אולי במקרה שיחק את זה ומוזמן לתת לי פה יד, כן? בבקשה, תעזרו לי. אני לא יודע מה אני עושה. אני רק מתחיל במשחק. התחלתי אותו לפני חצי שעה. טוב, אני לחזור הביתה לשאול מה שלום הילד הזה.
נראה לי הילד דומה. בילי בוי. לאן אני הולך? לאן אני הולך? לפה? הוא אמר להכין את הסוסים, אבל אני לא יודע עכשיו אם אני לא יודע כאילו אם אני עכשיו סתם ילך למעלה ואז אני צריך לעשות עוד פעם חזרה. אוקיי, איפה זה להרביץ? עם שיפט אני רוצה? מה אתם אומרים? כן אחי, איפה הסוסים בדיוק? אני שומע סוסים, אני לא רואה סוסים. אחי, נראה לי רק גירוי אחד בגוף שבו פועל כמו שצריך. לא. כן, אבל איפה הסוסים האלה? אחי, אני לא מוצא סוסים, אני לא יודע כאילו מה... רגע, הוא מקודם רוטט לי לסוסים, איזה מפגר אני? הוא בעצם אומרת לי... אוקיי, הבנתי. יצאתי מטומטם. אני מאשים את סטיבן, הייתה הסיבה שאני אשתמת ככה. רציתי אבא יותר סתם. You were heading for the barn. Gonna gut you like a fish. לא עזוב. Making my way past the castle of fallen foes. Sounds like Garrett hired a whole regiment of hired guns. כיף לדעת שאני פרו פלייר. בום! בום! And just when I thought I was done with them, more of these African bastards would pop up. בוא נאמין. Finally, I had the stables within my reach. And that's when I met Sheriff Pat Garrett. I read that you went toe-to-toe with him, sir. That backstabbing bastard Yo, with that mama. tacked-on tin star. אתה רוצה לשמוע את הדבר? זה שרף. ראוד, סום, פאט. אוקיי. You challenged him to a showdown. You read that in a dime novel? It said he showed no fear as he took your measure with eyes like a rattlesnake. מבטא אמריקאי קורא אותי מצחוק. Yes sir. רדד רידמפשן, צ'ט נודר נדר, זה רדד רידמפשן. לא אכפת לי מה המעריצים יגידו לי, לא אכפת לי מי יגיד לי אחי, זה רדד רידמפשן. על הראש, אני רוצה הדשוט. עוד שנייה. סמק, השריף הזה, לא יכול להיות סבלני. אמרת שלו גם ככה. בסדר, הבנתי, להיות על המפוקס. כן.
understand that you killed him in a fair fight. Is that what that Penny Dreadful said? No, boy. That ain't what I meant when I said I אבל אל met תדאג, Pat תנסה שוב, Garrett. אני מאמן בך. חרקתי את השבט, So זהו. let me start again. מה? I finally reached those damn stables. מה? לא, אני לא מאמן, אחי, הזקן הזה ליטרלי עכשיו ימצא גרסה אחרת כאילו? או שאני עושה את זה עוד פעם ואז זה כזה יהיה מגניב. אחי, אני רואה פה כל כך הרבה שווארמה, פוטנציאל לשווארמה. Stepped inside, and last thing I heard was Garrett's voice. בן זונה זקן שקרן מסריח אחי. המצאנו לפני רגע את הסיפור הכי טוב שיכול להיות. And, boy, that was just the beginning. אחי, הוא הרס את הסיפור, הוא פשוט נחטף עכשיו? כאילו, הוא היה יכול לסיים את הסיפור בפשוט לראות לו בראש. זה ליטרלי מה שכל משחק אשר מדבר את Red Dead Redemption צריך לעשות. גרסת מערב פרוע בין שנות 1880. למרות ש-Red Dead Redemption מתרחשת ב-1900, בסדר, אותו עיקרון. טוב, אני ממש עייף, לא יודע למה. לילה טוב בורגר. לילה טוב, משה. So what happened? Did Garrett arrest you? Yeah, after I came to, the bastard had clocked me with his Colt. And the kid surrendered? When he realized there was no getting out of there alive. So they locked you up in Lincoln? Indeed they did. Sentenced me to hang right along with the kid. אוקיי, אז הוא פשוט שינה את גרסת הסיפור במקום שהוא הראה לשריף בראש. הוא פשוט החליט לספר את הדבר האמיתי, שהוא פשוט נכנס לתוך האורווה, קיבל וואחד מכה מאחורה. It's important to know that I was only riding with Billy so I could find the bastard I was after. He was with John Kinney's gang, and they were sworn enemies of Billy's regulators. Why were you after him? I owed that son of a bitch a bullet for what he had done to me and mine. Instead, all I got for myself was a goddamn death sentence. Luckily, it was right around then that I heard Billy make his move. ושזה חלק מהסיפור. He shot בילי Jim נשמע כמו Bell and a מייקה. few other guards as he made his getaway. אחי, בילי נשמע Later, they כמו wrote that מייקה. some lady friend planted a pistol for him in the privy. What the papers didn't say is that Billy helped me escape too. My first order of business was finding a firearm. Nice one. אבל... מה... Luckily, I located Deputy Bob Ollinger's mean-ass shotgun. אומרים שיהיה מחר 27 מעלות I וגשם. saw Billy through the window, and he yelled that I should take to the rooftops to make my escape. So I did. רגע, לפני רגע, יש לי פה סקילס. זה מה שאני אוותר על האופציה לקבל אותם. Anybody see Billy? That little son of a bitch! Hell yeah. That scatter gun was like a double-barreled howitzer. זה באמת. It could blow a man clear off his feet. You hardly had to aim the damn thing. רגע, יש שמו למטה. The kids escaped raised a huge ruckus. אין פה אמו, ואין פה אמו, ואין פה שום דבר. וואלה צ'אט, המשחק הזה מרמה אותי החושיב. Guards were everywhere looking for him. Can't let the kid get away! וואו, Anybody see him? Can't believe you keep missing. I had to jump from roof to roof like a damn alley cat.
I followed the planks where I could, but some of that wood was slippery as hell. The whole town was up there. And suddenly, I was a fugitive. טוב, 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 לברוח, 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 אני לא מחכה לאף אחד. טוב, מה עכשיו? לאיפה? Billy broke out of jail. Violence is not the answer. Violence is not the answer. Shut up, woman. לא לשם? אחי, אז לאן אני הולך? אני פשוט נשאר על הגג עד שאני אמות? מה, ככה כאילו? מה הם רוצים שאני אעשה פרקור? אחי, הם שוכחים שאני קאובוי, לא איזה פרקוריסט. מה הם רוצים שאני אעשה בדיוק? רוצים? זה כאילו פשוט הגיע היום. וכיוון שאני לא יכול לרדת למטה, אז אני קצת די בן אדם חשוף. W בורגר. אחי, הלימוד תמיד הפתרון. לא משנה באיזה מקום נקלע, אוי. וואי, פתאום מכניסים את אייג'ן רוז. לא חשוב, מה? שבל אחד מאחורה. אני לא יכול לעשות כלום. אני ליטרלי לא יכול לעשות כלום. אני לא יכול לעשות כלום. אחי, למות? לא. אני חייב לרדת מפה, אני חייב למצוא איזה מחסי טוב. לאן אני צריך ללכת? אחי, לפה, נו. מכאן? אחי, איזה... וואי, נודר אני אוטיסט, שרמות אבל. מה לי, אחי, לא... פשוט פרה מומנט, אחי, כל הזמן הזה. So that bastard you were after, what did he do? He did me and my family a grievous harm. But I knew if I was ever gonna find him, I would need to get my ever-loving ass out of there. I tried to be stealthy and sneak my way past. This town doesn't have a moment's peace. יופי. קודם כל סוף סוף אמו נורמלי. אין לי עוד נשקים, כן. לאן אני הולך בדיוק? You! But hell if they weren't all waiting for me. Apparently some of them thought I was Billy. I've got this. He's in town somewhere. See, me and the kid shared a certain similarity in build and coloring. I was just glad I had Deputy Bob's mean-ass shotgun. They're shooting in the street! Surrender yourself! אחי, שלא אמשיך את הסיפור. אחי, אני אגיד לכם אחרי זה מה קורה בסיפור, בוא נעשה לכם איזה ספוילר קטן. אחרי זה, הגאנסלייר שלנו פה הופך אחרי זה לבאונטי הנטר, ומפה הוא הופך לשריף, ואז הוא רץ למועצה, ומשם הוא עובר להיות שר, ואז הוא מנסה להגיש מועמדות לממשלה, הוא הופך לנשיא מדינת ישראל, אחר כך הוא מתאמן עם רויס ובירוס כדי לממש את הפוטנציאל החבוי שיש בתוכו, ואז הוא הופך לאולטרה אינסטינקט, ואחרי זה למאסטר אינסטינקט, ואחרי זה למוי מאסטר אינסטינקט, ואחרי זה הוא הופך לפאקינג אנג'ל. מה הוא בן גביר?
אחי, זה ליטרלי מה שהולך לקרות, אני לא צוחק, זה המערב ברור. Let's do this. Get your headstone. Fucking headstone. Damn you! So much lead was whizzing by my head, it was like everyone in Lincoln wanted to put me in the ground. כן, אני די חושב שזה מה שכולם עושים בעיירה הזאת, גבר. Though I never did have a great fondness for those four-legged grass eaters. Smelly, sweaty, hungry. We prized זה that רד you הרלו, alive, זה yes. הסיפורים שלו. כל הממשלה, אחי, בסיפור המקורי של רדד ריבולבר, כל הממשלה רדפה אחרי רד הרלו. פאקינג רד הרלו, אחי. אחי, פתאום אני חפש בגוגל האם זה עושה מין סוג של אזכור לרדד, ואז זה באמת ליטרלי חלק מהסיפור, אבל לגלות שזה בעצם מיוביסופט, אז זה קצת מעזר. shut the fuck up. טוב, מה אני עושה עכשיו? אני לא עושה עכשיו טעות, כן? לא. ככה? אוקיי, הלאה, זה מה קצת סבירי, אבל לכאן. But where was the kid while you were busy getting shot at? Gone. And that's when it occurred to me why Billy set me free. There he is. So I could be a happy לא יודע מה decoy הייתי and צריך draw לעשות. attention while he snuck out of town. נו, אני לא... Break him. So I could be a hapless decoy and draw attention while he snuck out of town. בוא'נה, אני מטורף. מה? תזדיין. תזדיין. אמא של מה... If I made it out of there in one piece, no one would put a price on my head. Bro said the one piece is real! לא Because חשוב. everybody in Lincoln would be dead? כן. No, because they all thought I was Billy, and all that blame would fall on him. Meanwhile, קיצר, מה באתי Deputy להגיד, Bob אחי? Ollinger was אחי, קודם כל, organizing אני a רואה את posse to הפנים put שלך, me אני רואה down. זבל, ואני מאחל לך He was already a mean ולמשפחה son of a שלך, bitch, אחי, but he was doubly pissed לא that I לעלות, stole his לרדת mean-ass לגיהנום. חתיכת זבל, It עופות, was me and them. The only way forward led me straight to לידת perdition. תקדים, אחי, אני לא But אקלל the cards את were dealt, and I had no choice but to play them. You'll die for this. You hear me? I don't get paid enough for this. אז למה אתה עושה את זה? אחי, הבן אדם הוא אמר שהוא לא מקבל מספיק לעבודה הזאת, ואני לא מבין למה אתה עושה את זה אז. You won't get away with this. אוי. Get the women off the street. check this out, chat. check this out. שנייה. אתה עושה את זה משהו אחר מגניב. שדרך זה אין אותם, והם הולכים להצטער על היום הזה שהם החליטו להיות מזוינים ממני. אני הולך פשוט לציין אותם, כן? הופה והופה ווופ והופה הראש שלך זבל. הופה קבלו בום באם באם. אוקיי, לא חשוב, אתה לא עובד לי. רציתי לעשות אבל בעצם יש לי כזה, אז ככה. אבל למה זה לא עובד לי? אחי, הדדאי הזה פאקינג חורבן. הדדאי במשחק הזה הוא חורבן אחוז שילינג. או שאני לא טוב. אתם משנים פה, שזה כאילו שאני לא טוב. I found what I was looking for. The stables on the edge of town. Okay. I guess Billy saved your ass.
taking out Bob Ollinger the way he did. Billy didn't kill Bob. Sure he did. He dispatched him right after he shot Deputy Bell. No, sir. Because Bob came right up behind me, angry as hell that Billy had lit out. Hello, Bob, I said. I think you better let me go. And he said, I don't think so, boy. Not with my shotgun. So we stood there in the middle of the street, eyeball to eyeball. He intended to kill me, and I knew I had no choice but to defend myself. צ'אט מי זה? אחי! אומייגאד, הוא נראה כמו שילוב של... אני לא יודע אבל מה להגיד. זה אמא שלו אחי, אפילו שמנים יותר מדויקים ממני. ואני הייתי שמן. עשיתי טעות אחי. כן, הבנתי. ככה. וואי, לראות לו בבטן זה יהיה מה זה מצחיק. עזבו את שאת, בוא נראה לו בבטן. הבטן תהיה מצחיקה יותר. איזה עונה! טוב, הפעם אני לא אכפת לי מהבטן שלו, הוא סתם שמן מסריח שלא כל כך מגנדר את עצמו. שנייה 100%, השמן נראה כמו בן גביר אחי. הוא לא נראה כמו בן גביר, הוא נראה שילוב של סטרימר מישראל שאני לא אגיד את השם שלו עם שילוב של ביל. וזה פשוט פיוז'ן וזה מה שיוצא ברו. לא באמת זה מה שיוצא. ביל מ-Red Dead Redemption 2, כן? לא עשיתי טוב, לא עשיתי טוב, רגע. אני רוצה שזה יהיה 100% ואז אני מתפקס לו לגמרי אחי בהדשוט. אבל מצד אחד אני גם יכול לראות לו בבטן, ואז זה כאילו יהיה מצחיק כזה. אבל אני לא יכול לעשות את זה, כי אני תקשיב, אני צריך ממש להתפקס על ההומו הזה. He intended to kill me and I knew I had no choice but to defend myself. בסדר, סבבה, הבנו. מה? אבל אני לא יודע מה לעשות. אחי, אני אפילו לא רוצה לשאול. לא יודע מה יותר מביך, העובדה שאני פשוט כל פעם עכשיו הולך להחטיא את החרא הזה, או שאני פשוט לא יודע להיות בפוקוס כמו שצריך, כי השמן הזה לא יודע לעמוד במקום. אני עושה את זה! אני רוצה להיות תקוע עליו לנצח. אני רוצה להיות תקוע על שמן כזה לנצח. אני עושה את זה? 100% פוקוס אחי? I killed him in a fair fight. Everybody saw I had no damn choice. Well,
Lincoln got a mite depopulated that day. Pat Garrett gunned down Billy 3 months later, so his escape was all for naught anyway. הרגתי את השמן המסריח הזה, סוף סוף הרגתי את המניאק הזה. So where'd you go after Lincoln? Mexico. Until I realized nobody was looking for me. I ended up taking a job with the Rurales. The Mexican Rurales? I was hired to help them track down the cowboys. What the fuck? The most vicious outlaw gang in Cochise County? Curly Bill Brocious? Johnny Ringo? Led by old man Clanton himself. They must have paid you a pretty penny to take them hombres on. Not really. But truth be told, I had my own reasons for going after those boys. אחי, סטיבן, מה אתה חושב על המשחק הזה? אתה חושב שהוא טוב? סטיבן, אמיתי עכשיו, אתה אומר שאני אעבור משחק אחר או שאתה להישאר על זה? כי אני פשוט מבין שממש הוא לא קשה מרדד, כי רדד הוא יותר זה. So was the bastard you were after now riding with the cowboys? Roscoe Bob Bryant was his name. Oh. But no, this time it was a different bastard I was after. The aforementioned Mr. Ringo. And yes, he was working for old man Clanton. Okay. I came upon them robbing a stagecoach, which wasn't surprising being they were such murderous thieves and bastards. The bandits wore red scarves, so I knew they worked for the old man. Over there! I did my best to help those poor passengers. לא, הייתי צריך לעשות S, לא, בעצם A. זה טעות? Moments later, the attackers were dead. Okay. And I checked the stagecoach to see how many passengers were still breathing. יש כסף אולי? None. It was then I wondered if the rocks weren't hiding more bandits. Was that all of them? Or did I just hit the rear guard? I quickly got my answer. They attacked from on high like Apaches often do. They would appear in great numbers from above and rain down lead on their hapless enemies' heads, making use of the high ground and whatever else they had. Yep, the Apaches always appeared out of nowhere, and there never seemed to be an end to them. Hold on. Were you attacked by Apaches? What happened to the cowboys? Did I say they were Apaches? I said Clanton's cowboys attacked me Apache style. I was in a pitched battle, but I was holding my own against an overwhelming enemy force. אחי, הוא משנה את הקונספט, אני לא מבין את הזקן הזה. שט, נראה לי יש לו סכיזופרניה, what the fuck? אמרתי את זה גם לא נכון. הולי שיט, אחי. Where's he going? I think he's scared. כן, מה זה מפחד, אחי? כי אתם ליטרלי לא כוחות, אחי. אני לא ג'ון מרסטן, בויז. אני זקן מטורלל שמספר סיפורים ומשנה אחרי זה את הגרסאות שלהם. למרות שהגרסאות המקוריות שלהם פאקינג טובות. See, at the time, I was still pretty green and could often blunder into regrettable situations. Fuck. But I just kept shooting at anything I could see up in those damn rocks. I didn't see Ringo, but I knew he was with the cowboys. He and Roscoe Bob had done me a dreadful wrong, and I was determined to have my revenge. But to get to Ringo, I knew I'd have to fight my way past these other assholes first. רגע, יש לי פה זה. Hard to hit a moving target. I'm into
Unfortunately, I was running out of ammo. מה? אבל... Another perfect example of my relative inexperience as a hunter of men. למה שתגיד את זה אבל? I immediately knew that a tactical retreat was called for, as my vengeful fury was much less impressive without the bullets to back it up. בוא'נה, הזקן הזה מטורף מוות, אבל כן? זה משימת התאבדות, שיט. Finally, they managed to corner me. Trapped as I was, the odds of my survival seemed pretty slim. מה אני עושה? מה אני עושה? Luckily, serendipity was on my side as I suddenly spotted a way out of my predicament. אוקיי. אני לא רוצה את הכבוד. כאילו, מן סתם אני רוצה לשרוד, אחי. אני לא רוצה למות, אחי. זה I ran ahead as if the devil himself was after me. Bullets were whizzing by my ears, but I wasn't about to roll over and die. I just kept running like there was no tomorrow. Because there wouldn't be. Clanton and his men caught up with me. As I was scurrying around those caves, I thought, what was I thinking? Going up against a gang like this. כן, אני לא חושב... טוב, אני לא רוצה אפילו להגיד את הבחינות, אבל זה פשוט לא נשמע כל אפשרי שאתה תוכל להתמודד איתם. I just kept running, not knowing where the hell I was going. And that's when something miraculous happened. Like manna from heaven. I found the desiccated remains of what looked like an Apache warrior. What the? The old weapon next to him supplied me with some much-needed ammunition. Bat Masterson once told me it was more important to be lucky than good, and he would know. הבנתי, הוא נפל כאילו? אחי, למה הוא נפל עכשיו מהשמיים? What the fuck? אחי! אנחנו ב-1880, לא 3600 לפני הספירה, what the fuck? אחי, עכשיו התרחש פה משהו קוסמי. אוקיי, מה עכשיו? אני צריך לקפוץ? רוצים שאני אתאבד? שאתם רוצים שאני אתאבד. כן, אני לא טיפש. And imagine my surprise when I found a fistful of dynamite to go along with that ammo. Nice one. That stroke of good fortune evened the odds and bolstered my confidence. It was time to turn the tables. Time for the prey to become the predator. Time for the hunter to become the hunter. Time... All right, Jesus, we get it. They were right where you wanted them. That's right. I was done running. And the old man's boys were not expecting that. No, sir. אני רץ מתחת למים, שט. אני משנה קצת את חוקי האלו, כן? למרות שסיימתי את זה נכון. Okay, I came at them like a wildcat. My fury knew no bounds. I got you now. Son of a bitch. חכו רגע, צעד הבא, נופלים עליי מלא... נופל עליי מלא אמו מהשמיים. It was finally time for that old man to pay for his sins. אוקיי. אחי, טוב שהבלון מפורטנייט לא נפל מהשמיים ונתן לו סקאר לג'נדרי. אני מת.
אחי, פתאום באמת ששלדון מהשמיים נופל אליך משום מקום. לבן אדם קוראים לזה קן קלנטון? I yelled out at the top of my lungs, Clanton, I'm coming for you! A little stealth might have made more sense, to be perfectly honest. Because that old fool had a gallon gun and enough bullets to last him till לא, באתי Kingdom להתכופף, Come. אבל באתי להתכופף. But I אחי, knew I למה could not לזקן let הזה that יש deter מיניגן? me. אני לא יודע, אחי. למה אני בלי מיניגן? אני Not if צריך I was להיות to מוערך find פה, and אחי. kill Ringo. לא איזה זקן, אחי. I needed to get that old man off that gun. איפה זה? אחי, אני לוחץ שיפט! אני לחצתי שיפט! אני רצתי, אחי, אני לא מבין למה זה לא רץ לי. אני לחצתי שיפט! אני ליטרלי לחצתי שיפט, אחי, מה הם רוצים שאני אעשה? אני לחצתי שיפט! Let me tell you, that was the longest uphill climb of my entire damn life. Well, one of the longest. There was that one time I was pursuing Frank James, Jesse James's brother. Oh, Jesse James? Perhaps we could talk about that one later. Now, where was I? Right. I had old man Clanton in my sights. Okay. Oh, most everyone thought it was the Ruales who had come up against him in Guadalupe Canyon. But it was just me. כדור אחד הוא דפק לי בזמן ששרור כדורים פגעו בי ואני עדיין בחיים, אחי. די, אני לא יכול. צ'אט, אני לא רוצה יותר ללחם נגד איש זקן. הוא משפיל אותי. Stop your hiding from me! Wait! Goddamn book! רגע, עולה לי פסקיל. אני חושב אבל שזה משהו טוב. בוא ניקח את זה. Reload again? Why you so afraid? What I ever do to you? Gee! Oh fuck, not good. אני מתבלבל בכפתורים. יש במשחק הזה באטל פאס? אחי, נראה לי שפה save the world. אתה רוצה באטל פאס? Show yourself! You murdering bastard! הייתי צריך להתכופף. אני, אתה יודע משהו? אני חושב שאני פשוט, כן. אני אשאר ככה, כן, המזל הטוב. מה עשית לי? אני רוצה כסף, נשמה, אני לא מחפש עכשיו זה. מה שאתה עושה זה בשביל תמיד לא הבנתי למה
Wait! Goddamn book! Stop your hiding from me! Stab him my third neck! You one stupid zombie! Oh, gotta reload! Hey, let's see what you're made of, boy! Will you just die? בום! I don't know how you live this long. איפה הדינמיט השני? איזה סקאם! תמות! יש! Apparently, one of the cowboys made it out of there alive. מה? And told Ike and Billy Clanton that it wasn't a Mexican who took their father's life that day. Shit. They just assumed it was one of the Earps. And that little misunderstanding eventually led to that legendary gunfight at the OK Corral. GG איזי, אחי. תגידו, מה אתם אומרים? להמשיך את המשחק או שאני אוותר הפעם? תגידי, כמה זמן אני בלייב בכלל? רק שנייה. אני רוצה לעשות סטופ שנייה וסייב. יש כאילו עוד איזה משחקים אחרים שאני רוצה לנסות. A few weeks after that dust-up at the OK Corral, I was still after Johnny Ringo. טוב, אז אני רוצה רק לעשות סייב, לא צ'ק פוינט. לא. כן, יאללה. ניקח קצת הפסקה, ולייב הבא אני באמת אקדיש לזה את רוב הזה. טוב, סך הכל היה בסדר, האמת היא שהמשחק הזה רץ ממש סבבה, אני לא יודע איך זה רץ לכם. אני יודע שזה על 720p, אבל פעם הבאה אני אעשה את זה על 1080. אני פשוט רק עשיתי ניסיון כדי לראות איך הכל עובד, ואני רואה שבינתיים אני על 0.7% CPU ועל 30 FPS. כנראה שאני צריך לשנות את זה ל-60, כי תכלס אני יכול להריץ את זה יותר. או שאני פשוט אשאיר את זה על 30 ואני לא אנסה לעשות יותר מדי סיבוכים ופאפ. וקיבלתי קלפים, אחי. ליטרלי קיבלתי קלפים מהמשחק. הם לא שווים שקל, אחי. טוב. Yes sir. סיימנו אחד, בוא נעבור למשחק אחר. האמת היא, אני ממש אשמח לנסות משחק אחר. האמת היא, אני רוצה לנסות את פיצה טאוור, למרות שניסיתי אותו. אז אני אתחיל אותו מההתחלה, כי אני בן אדם שאוהב אתכם. תכלס, אני יכול להתחיל הכל מההתחלה, האמת היא, זה לא כל כך ישנה לי, אבל התחלתי אותו מאוחר מדי, כי רציתי להתחיל אותו בלייבים, אבל לצערי, הלפטופ הישן שלי לא אפשר לי. אז יש לי עוד כמה מגווני משחקים. גריז מוד זה לא משחק, זה כאילו כן, אבל זה קריאיטיב וחוש שילינג. אלף לייב, not so much. אלף לייב זה משחק קשה, אבל אני לא רוצה לחפש אתגר שאני כל שניה תעצבן בו, אבל אחי, נראה לי סטריט פייטר, נראה לי סטריטס אוף רייג' 4 או דום, כי אני עדיין בונה על משחקים, ונראה לי בפעם הבאה אני באמת אעשה... זה בוא נראה באמת כמה זמן? אני על 1.5 שעה סטרים, אחי. תשחק ולורנט? לא, אין לי ולורנט. יצא סקינים של הלהט"ב. תתן לי סיבות, תמשיך לתת לי סיבות למה אני לא רוצה להוריד את המשחקים האלה, בן אדם. לא בתור הייטר, פשוט אני קצת חושב שזה יותר מדי זה. פשוט אני לא רוצה לדבר על זה בלייב, כי אחרי זה יכולים לבוא אנשים ולבטל אותי, מכיוון שאני לא תומך. אני לא תומך, אני מכבד, אבל לא צריך לקחת את זה יותר מדי, אתם יודעים.
תשמע, אני מה זה רוצה לעשות אבל משהו טוב? נראה לי אני אלך על פיצה טאוור? כאילו, אני יכול לנסות. פיצה טאוור. או, לא יודע. סטריטס אוף רייג' 4 דווקא מתאים לי כזה לעשות איזה צ'יל כזה של מכות. קרייזי טקסי פלוס קלפיג'י. די, אחי זה חרוש, אבל... אתה יודע משהו לייב הבא אחי? שעות אחרונות אני אעשה קרייזי טקסי קלפיג'י. עכשיו אני סתם רוצה לעשות סתם דברים. לא, אין לזה DLC. חוץ מזה, זה סתם מאפן. כן, נראה לי אני אעשה סטריטס אוף רייג' כי... אני דווקא אשמח לנסות. לייב הבא אני אעשה את זה, סטיבן. עכשיו אני קצת רוצה זה. לראות למה המחשב הזה מסוגל. טוב, בוא נעשה סקיפ כי אני לא משועמם. truly, literally, underrated gamers, אחי. טוב, בוא נעשה סטורי. new game. אתה יודע משהו? אני עשיתי easy ונורמל. hard לא ניסיתי, hardest אני לא אעשה. מניה אלוהים ישמור ומניה פלוס. נראה לי אני אגש על... נורמל? כן, נורמל, פשוט. ברו. אני יכול לשנות להם את הצבע, אחי. נראה לי, אני פשוט אבחר בבור קלאסי. לא יותר מדי. אני לא רוצה יותר מדי, יאללה, תנו לי זה. יאללה. אוקיי. בום מכות, אחי. בום. איך אני לוקח רק? אני רוצה כסף. אני לא שחקתי מלא זמן, אבל אני רוצה לקחת את הכסף. כן? איך אני לוקח כסף? ככה? לא. לא. איך אני לוקח כסף? לא. W? אוקיי, הבנתי את הקונספט. בוא ניתן בראש. בום. בום! אח שלי יקר. אני יכול לרוץ. קצת מעציב, אבל היי, חיים קשים. לא, אחי, אתה לא הולך לדקור אותי. בום, אח שלי יקר, אף אחד לא יפגע בי היום. בום, בום, רגע. בן זונה, הרס לי זה.
אוקיי. סטיבן, אתה פה? בוא תדבר איתי על משהו, אני מה זה, כאילו, תקשיבו, לא יודע מי נמצא פה עכשיו, אבל אני מה זה אשמח לאיזו אינטראקציה חמודה לדבר, כי אתם יודעים, אני לא כל כך אוהב לשתוק הרבה, אני ממש חייב לדבר, כן? אז כאילו, דברו איתי על איזה נושא כלשהו, אני מה זה אשמח לפטפט. אתם יודעים, זה לא בית ספר, זה לא זום. דברו חופשי על מה שבא לכם. בן זונה. בן שרמוטה. לך לעזה! אוי. איזה זה. לא עזור לך אח שלי. לא מבינים שזה פשוט שווה כל סיכוי. לא אחי. תדלך. לא מבין מה זה קשור. מה זה? ברה. אוקיי. הרס לי הבן! הודי! פאק! לא התכוונתי! לא חשוב. בן... קיצר, סטיבן, לא יודע, אתה רוצה לדבר על משהו? אני מה זה אשמח? אתה לא יודע מי שנמצא פה? דברו איתי? בן... מיני בוס פייט? סגור. איך במחשב החדש? טיל אחי, טיל. שיחקתי משחק FPS עכשיו. אני לא זוכר את השם שלו בעל פה. בעצם ידעתי לך. ידעתי לך בדיסקורד. כן. עכשיו אני סתם נהנה לי פה לפן בסטריטס אוף רייג' 4. סתם עושה לי פה פן. אם אתה רוצה בוא אחרי זה דה גיים. איך המחשב הישן? יושב לי פה בצד אחי. אני כנראה אמכור אותו לא יודע. אני כנראה אמכור אותו אולי. אין לי כל כך הרבה שימוש במחשב נייד. כן. בן. וואו אחי, מה זה? חטפו אותי 4 פעמים היום. אני נגח, סיימתי RP אינטנסיבי. שמע, אתה נראה לי האנשים היחידים בישראל שלוקחים RP יותר מדי ברצינות, אבל אני מבין את הקונספט של RP מן הסתם. רול פליי. מה זה? חטפו אותי 4 פעמים היום, פאק. יודע מה בורגר? רוצה שאני אחפש סרטונים מעניינים לראות בלייב? אני מה זה אשמח? אתה רוצה שאני אעשה ריאקשן? סבבה. נעשה ריאקשן זו לשרוף את הזמן. בטח אחי, אתה יודע. אתה יודע סטיבן, שנייה, אתה יודע, אתה רוצה, אני אספר לכם משהו, ואני לא יודע אם שמעתם, אבל אני אמרתי את זה גם בתחילת הלייב. סיימתי את כל הבגרויות. אני סיימתי את בגרות במוטל, הבגרות הכי קשה שלי, מדע וטכנולוגיה. אני סיימתי אותה היום, ואני ליטרלי צדקתי, ברובם צדקתי בהכל, נראה לי באיזה 3-2 טעיתי, ואני צדקתי. אחי, אני צדקתי. אני כאילו, סיימתי את הבגרות שלי עם ביטחון מלא, בלי חשש, ווואו.
אני, מה זה הולך להיות שמח אחרי בית ספר, אבל אני גם אהיה עצוב אחרי בית ספר, אבל אין מה לעשות. חיים קשים. תמיד אומר את זה, אבל... אני קיבלתי 11 במתמטיקה ואני גאה. לא, אתה לא רציני אחי, מתמטיקה קיבלת 11? כמה יחידות אתה במתמטיקה? בוא'נה, יש לה קוברה חשמלי, בטח. צ'אט, שחלה או... רגע, צ'אט. יסמשו פס. יסמשו פס. אחי, כמה דברים יש לה. וואו. בוקס אחד שלחת עליה על זה. איך אני עושה מעלה? אוי לא. לא. איזה מזל. איך אני עושה מהלך מיוחד? רגע. טיפ פור פייטינג, שנייה. אוקיי. סבבה. בן 1000. סמש? לא! ג'ינג'י מפגר! בוא הנה! איפה הסכין שלך? רגע, אני חושב שהעליתי על מהלך מיוחד. רגע. המתתי? די, למה? תן לי להרוג את הצ'וצ'ה הזאת בשקט. זוז, ישים. בום. אתה אחי צריך למות בכלל, אני לא מבין מה אתה קשור. אימאלה. היא נראית כמו יורי? U-R-I? מה זה? די! למה כולם סימפים שלה? אני לא סימפ שלה, אני מתכסח לה את הצורה. אני לא מאמין שאני מת אחי, אני מת לסימפים. לא, את לא תהרגי אותי. יש. כן, נראית כמו אורי. אחרי שאני קורא יורי כאורי, אני קורא אורי כיורי באנגלית. אומייגאד. בסוף רצחתי אחי סמש. סטיבן, אני רצחתי סמש. קיצר ירין אחי, אחרי המשחק הזה אתה בא איתי אחי דאק גיים, בין אם אתה רוצה לבין אם לא. מה זה? מה מסעדת אוכל המהיר הכי אהובה עליך? וואו. אתה רוצה שאני אגיד לך את האמת כאילו? זה כאילו שאלה טובה אבל אני... תגידו מה, אתם עושים לי לב? אני רואה פה שיש אפשרות לאימוג'י לב פשוט. למה אחי יוטיוב הפך לאינסטגרם? אחי, למה יש כל כך הרבה פיצ'רים מפגרים? אין לי כוח. באמת שאין לי כוח, תקשיבו, באמת שאין לי כוח. פשוט מוסיפים את החרטה הזה. קיצר, אתה שאלת אותי על מסעדת אוכל המהירה אהובה עליי. אז מה אהובה עליי? לפי דעתי,
זה לא מקדונלדס, כי מקדונלדס היה, אבל זה כבר overrated. אני חושב באמת שהאהובה עליי זה לא סושייה. פיצה זה, לא, פיצריות, לא פיצריות, המבורגרים לפי דעתי זה הכי חזק. אז מה זה? רק קוסקוס? צודק, אני גם מסכים איתו, רק קוסקוס. קוסקוס זה הכי טעים. כמאכל עיראקי. לא, זה טריפולטאי קוסקוס, לא? קיצר, המבורגרים, לפי דעתי, המזון המהיר הכי אהוב עליי, אבל הבעיה שאני לא יכול... בורגראנץ' אני לא אוהב, בורגראנץ' אני שונא. עם כל הכבוד, אני לא יודע למה הטעם של ההמבורגרים שלהם שונה מטעם של המבורגר רגיל. אבל מקדונלדס, מקדונלדס זה גם אחד, אבל שוב אמרתי שזה overrated. BBB זה לא רשת מזון מהר, אבל עדיין יש להם המבורגרים מטורפים. יומנגס יש להם וואחד המבורגרים. אבו סוסו, חבל על הזמן. יש מלא, פשוט אני לא יודע כל כך רשת מזון מהר, אתה מבין? לא יודע, מקדונלדס אני חייב להגיד בסוף, אז מקדונלדס. אוקיי, מה קורה פה עכשיו? היי, עזבו אותו! מה נראה לך? אתה מתעלל בו? יא בן זונה, הרסת לי עכשיו רנג' מעולה. הרסת לי רצף היט מעולה עכשיו. אבל דיים אחי, המוזיקה עכשיו. המוזיקה אחי. המוזיקה, אחי. וכולם עם הווייפ הזה, אחי. לא עזוב לך, גבר. לא עזוב לך, אתה יכול לשמוע. תודה. ניקח. דיים, אחי, המוזיקה הזאת היא כל כך אש! המוזיקה הזאת היא כל כך טובה, אני לא מבין איך היא יושבת כל כך טוב, אחי. למה סגה לא מעורכת, צ'ט? למה סגה לא מעורכת? אני לא מבין מה שלך עם סגה. סגה עם הסיבה לילדות שלי, אחי. צריך להגיד את זה. כן, יאללה. חרה על סגה. לך תזדיין, יארן. לך תזדיין, באמת. סגה אחי, באמת שסגה אחי צריכה להיות מעורכת ממה שהיא עכשיו. די! להרוס לי! רצף היטים! אבל חברים, קיבלנו פה אחלה בוס, מיני בוס. בוא נענה מטורף. אחי! שוטר מזדהה. די! למה יש פה פקחים ושוטרים, אחי?
נראה לי אנחנו בכלל בנתניה, לא יודע למה יש כל כך הרבה פשע. צ'ט, נראה לי המשחק הזה הוא בייס על נתניה. זהו? מה זה? רק DC? אמת אחי, באמת. אני אוהב DC דווקא, אני אגיד לך את האמת. כאילו, מה זה אוהב? אני אגיד לך את האמת, מרוול מסובך... מרוול קצת... לא. אין לי משהו נגד מרוול, פשוט איכשהו אני מעדיף יותר DC, כי... כל פעם שהם מציגים גיבור על, הם מציגים אותו גם ביותר צורה של ריאליסטיות כזאת, נגיד בטמן, הסיפור שלו קריטי, ההורים שלו נרצחו על ידי רוצח, הבן אדם היה ביליונר, עד היום הוא ביליונר, יש לו מערת הטלפים, שבה הוא בעצם הוא חוקר ובודק האם יש פשיעות בעיר או לא. פלאש הוא פשוט שחצן, אבל מהיר, וכן, לא יודע. פשוט כאילו, הדמויות יותר פשוטות להבנה, מבינים? לא כאילו, אני אגיד עכשיו ספיידרמן זה גם מובן. אישה עכביש, עקץ אותו עכביש, ו... בעצם זה מחולק לכמה סיפורים, אם אני לא טועה. סמק. בעצם הסיפור של ספיידרמן זה או שהוא נעקץ מהעכביש והפך להיות איש העכביש, או שהוא פשוט קיבל את החליפה שלו ממישהו. אני זוכר שראיתי על זה פשוט סרט, אני לא זוכר איך לתאר את זה כמו שצריך. נייס. איפה האוכל? לא! אוי לא. לא, השוטרים האלה. לא! אני לא מאמין! די, די. בום! טוב, אני זז לישון, יש בית ספר מחר. לישון מחר יש בית ספר, אבל לצערי הרב. תתחיל לחלל מלא בשמחה ובאושר ובריאות והצלחה ובכל הנושא.
אני יכול שיהיה לך את כל החברים בעולם. תגור בעיר... הנכדים זה לא עיר יגעון, אבל בסדר, תודה רבה אחי. תודה רבה על הברכה הזאת אחי, שיהיה לך גם לילה טוב. שתלמד אחי שסגה underrated ואין עליה. ותפסיק לעשות את האימוג'ים האלה אחי, אין לי מושג מה זה. הבן אדם מחזיק עוזי, פאקינג ישראלי. ליטרלי אנחנו בישראל, צ'אט. עושה את זה פרנס. לא! ביי, סיונר. יאללה. הופה! יורקיש. סטיבן, אתה עדיין פה? וכולם הלכו לישון ואז כזה אני לא יודעים מי אני מדבר עכשיו. אני מחפש לך סרטונים. אוקיי. Dead. What the fuck? אחי, הם הפכו לסופר סיינס, מה זה הבולשיט הזה? כל מה שאתה צריך לעשות זה להתחשמל, אחי. אחי, זה כמו המים עם הפיקאצ'ו, אש אוכל את פיקאצ'ו, אש הופך לסופר סיין, אחי. הולי שיט.
מעניין. לא מאמין! הרגתי אותה. אוי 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 אחי, למה כולנו רוצמש? למה? סטיבן, תגיד לי אם מצאת לי כמה אחי, אני מה זה אשמח אחי לתת ריאקשנס בלי סיבה? סתם שתדע. אז אני אראה, אתה יודע משהו? אני אעזוב שנייה את זה, האמת היא אחלה והכל, אבל אני אעזוב. אתה אומר ששלחת לי, אז אני אלך לתת פה ריאקשנס, ואז אני אעשה לי איזה משהו קטן בקליל. ונראה אם קרה משהו, לא קרה כלום. אני צריך להגדיל קצת את ה-KBS, למה לא? FPS אני אשאר אותו איכשהו. אם אני אעלה אותו ל-60 כנראה שזה באמת קצת יפגע לי בלייב, אבל ה-CPU שלי לא לוקח את זה יותר מדי. ופעמים שלא לוקח. די. טוב. מה זה? המטרה לעיפרון לבן. בוא נראה, the weird history food. אחי, לראות את זה לביג מק. זה נראה טעים, אבל אם אומרים שזה מוזר, אז זה קצת מוריד לי מהתיאבון, אחי. אני מה זה רעב למשהו? יודע משהו? סטיבן, אני שנייה חוזר, אני רוצה רק להכין לי אחי איזה משהו קטן לאכול, אז אני תכף חוזר. אני רק הולך להביא לי איזה משהו קטן לאכול, אני אשים רק איזה מוזיקה ברקע שלא נאבד זה את זה. סבבה, אני אשים את זה עוד מעט, אבל אני חייב לאכול משהו, אני לא צוחק. אז רגע, לא חשוב. טוב, אני תכף חוזר. שנייה. שנייה.
היי חבר'ה, לכל מי שנמצא. יס סר. אכלתי. שבעתי. אכלתי לי איזה ממולה. אחלה ממולה דווקא. וואלה, ממולה של המרוקאים, פי. בורגר, הספקתי לסיים את הקוסקוס. לא יודע, אחרי אכלתי למטה, אמרתי אני אעלה למעלה, ואני לא רוצה עכשיו עוד פעם לרדת לשים כלים, אכלתי כבר. אני לא צריך יותר מדי, אתה מבין? טוב. לראות את זה, ולא יודע. What is the white colored pencil used for? Finally answered. All my life growing up, every single time I would open a box of colored pencils, there would always be a white one included. For years and years. רגע, שנייה, לא הקשבתי להתחלה, אז... What is the white colored pencil used for? Finally answered. All my life growing up, every single time I would open a box of colored pencils, there would always be a white one included. For years and years, I grew up wondering why? Why? If nearly all paper we use to color on is already white and it just looks trash on construction paper, what's the point? Well, finally, I present to you the answer. To draw over eraser lines. It's as simple as that. Wow. I can die happy now that I know. What is the white colored... מה? אחי, זה באמת למה שזה נועד? לא. What is the... אני מת. היי. תרגע שלא הבנתי מה? What is the white colored pencil used for? Finally answered. All my life growing up, every time I would open a box of colored pencils, there would always be a white one included. For years and years, I grew up wondering why? Why? If nearly all paper we use to color on is already white and it just looks trash on construction paper, what's the point? Well, finally, I present to you the answer. To draw over eraser lines. It's as simple as that. Wow. I can die happy now that I know. What is the white colored pencil used for? Finally answered. All my life... אם הבנת אחי, תשמע, הוא באמת אשכרה נתן תשובה מקורית. כן, זה קצת מבאס, אבל אין מה לעשות. טוב. אני אאלץ לראות את המאכלים הכי מוזרים בכל ההיסטוריה. Special sauce behind the Big Mac sauce. 2 patties, 3 buns, and a suspiciously zesty secret sauce. It is #1 on the McDonald's menu and #1 in our hearts, the Big Mac. While it may be one of the most recognizable burgers in existence, McDonald's Big Mac didn't become famous overnight. The majestic menu item had to go through a corporate approval process, some ingredient shakeups, and a few name changes before becoming the fast food phenomenon it is today. Today, we're telling you all about the history of the sandwich that put the Golden Arches on the map, the Big Mac. But before we chow down on some delicious hamburger history, make sure you subscribe to the Weird History Food channel. Then head to the comments and tell us what other iconic food items you would like to hear more about. 7 great ingredients working together to make one great taste. 2 all-beef patties, special sauce, cheese, lettuce, pickles, onions on a sesame seed bun. Get the idea? Okay, let's see. 2 all-beef patties, special sauce, lettuce, cheese, pickles, onions on a sesame seed bun. Oh yeah, I nailed it. Despite its popularity today, the Big Mac did not make its way to McDonald's menu until over a decade after the fast food joint had been established. McDonald's had already perfected their tried-and-true burger recipe by 1957, and they were so incredibly popular, the powers that be were reluctant to change anything about their menu. Why paint a mustache on the Mona Lisa? Those single-layer burgers continued to be the main staple in McDonald's franchises all over the country. That is, until the good steel workers of Uniontown, Pennsylvania decided that they wanted more bang for their buck. In an effort to make sure nobody left the restaurant hungry, the proprietor of this particular franchise would embark on a new sandwich recipe that would eventually become the Big Mac we all know and love today. Michael James Jim Delegati had a problem to solve. He owned a restaurant with just one kind of burger, but his customers wanted more. No,
They needed more. But this was not Jim's first time at the fast food rodeo, and if anyone could find a solution, it was him. For reference, a fast food rodeo is the same as a regular rodeo, just with more enlarged cholesterol-filled hearts. After serving in World War II, Delegati worked in a bunch of drive-in restaurants and would eventually go on to open nearly 50 McDonald's restaurants across Pennsylvania. Despite running a store successfully for a decade, Jim started hearing grumbles from both mouths and stomachs alike as the hard-working steel mill laborers would come into the eatery at the end of a long shift. It seemed the rinky-dink burgers currently being served at McDonald's weren't enough for the hungry clientele. With the nearby delis and diners for inspiration on how a heftier sandwich is crafted, Jim developed a double-decker burger that he was sure would satisfy his customers. But before we go on with Jim's story, let's see where his inspiration came from. When McDonald's was first getting its footing in the restaurant game in the 1950s, they extracted both stiff competition and genuine inspiration from one of the more prominent restaurants at the time, Bob's Big Boy. Founded in 1936 in California, Bob's Big Boy had established a comfortable reputation of serving delicious food while expanding across the country. Big Boy founder Bob Wyan is believed to have created the first double-decker sandwich at the restaurant in 1937 at the request of a hungry marching band. But let's be honest, this wasn't the first double-decker sandwich. Those have existed ever since the first Hangover. The burger, eventually dubbed the Big Boy, became the foundation for the whole Bob's Big Boy establishment. And his signature double-decker sandwich did not go unnoticed by competing restaurants. The Big Boy Super Sandwich idea would eventually inspire many copycats, including Delgatti, who added his own flourishes to create the McDonald's staple we know today. Creation of the world's most prominent burger didn't happen all at once. There were a few hurdles to leap over before the sandwich would become a nationwide sensation. Not very tall hurdles. You're not running too much track after spending your lunch hour with the Big Mac. The creation of the sandwich came with some caveats. Delegati was only able to make his super stacked sandwich using ingredients already available at McDonald's, which he did, for the most part. Using the beef from the burgers sold at McDonald's and the Bob's Big Boy as inspiration, Jim added chopped up onions, cheese, and pickles. He then sourced the sesame seed bun from a local bakery and double-sliced it to fill out the rest of the stack. The sandwich was starting to take shape, and our mouths are starting to water just talking about it. Delegati spent some time perfecting his recipe, and by 1967, he was ready to unveil his tasty creation to his hungry customers. With the basic composition of the burger nailed down, the stage was set for the double-decker sandwich to premiere at the Southwestern Pennsylvania Burger Shop. The original release was an immediate success. Advertised as the meal disguised as a sandwich, Delegati's Mammoth Burger sold originally for only 45 cents. The sandwich sold so well in that first year that it caught the attention of McDonald's CEO Ray Kroc. By 1968, McDonald's added it to all of its stores' menus across the United States. Eventually, the popularity would extend to stores in over 100 countries all over the world. But one major question remained. What were they going to call this thing? Big Mac's Big Mac, but they call it Le Big Mac. Le Big Mac. Big Mac was not originally used for the double-decker sandwich that took the world by storm. When it was first sold in Pennsylvania, the sandwich had the moniker of Big Mick, which sounds like an Irish boxer. The name never sat right with the higher-ups at McDonald's. Such a regal sandwich deserved a much flashier name, and a few duds were tried on for size. Designations such as the Aristocrat and Blue Ribbon Burger were given a trial run, but neither was able to stick for very long. The Aristocrat? Really? That reminds me of a joke. A talent agent is sitting in his office. A family walks in. Oh, yeah, never mind. History was made when a harried executive rushing to an advertising meeting asked a 21-year-old secretary what she would name the sandwich. Esther Glickstein Rose gave him the name Big Mac and promptly went back to her work. Though the name was laughed out of the room at the time, Big Mac eventually stuck. And while not credited or compensated with the naming at the time, Esther was formally recognized for her achievement in 1985. We hope she at least got a free sandwich out of the deal. When Delegati first created the Big Mac, he needed to distinguish it from Bob's Big Boy Burger.
To do that, he added some pickles and onions, but also went to work on creating the perfect tangy sauce, the ingredients to which were a secret for decades. Speculation had been going on for years that the sauce was simple, over-the-counter Thousand Island dressing. But it is not. As the years went on, it became harder for fans to nail down the exact ingredients because the recipe kept changing. You see, Delegati had his own version of the sauce when he premiered the burger and spent years fine-tuning it. And when McDonald's officially took over the Big Mac, they made several variations of the sauce. It's just like that old saying, a successful sandwich has many fathers. In 1972, they created the cleverly named Big Mac Sauce Recipe 72. Dude, לביג מק יש ליטרלי שני אבות. למה אני הורס לך את הפאנץ'? למה? Which was the standard until McDonald's changed the recipe again in 1991, only to change it once again in 2004. All the while, the recipe remained secret, never to be revealed. Not really. It turns out the sauce is simply a mixture of mayonnaise, sweet pickle relish, and yellow mustard, along with some spices. The whole process... זה המתכון לרוטב שיש לי אחרי כל פעם שאני מזמין ביג מק? רגע, מה הוא אמר? To be revealed. Not really. It turns out the sauce is simply a mixture of mayonnaise, sweet pickle relish, and yellow mustard, along with some spices. זה המרכיב לרוטב? בוא'נה, זה מטורף. כאילו, אחי, הרוטב טעים מאוד. The whole process was demonstrated by executive chef Dan Kudrow in a YouTube video in 2012. But people are still so obsessed with Big Mac's secret sauce that bottles of the stuff have sold on eBay for thousands of dollars. In that case, I got a bridge to sell you. A bridge made of tangy Big Mac sauce. Introducing Final Press. It directly brews coffee in your mug. The Big Mac has evolved quite a bit from its humble beginnings as a heftier snack for hungry workers. Not only is it sold in over 120 countries and territories worldwide, but the US alone sells over 500 million... וואי, מסכנה יבשת אפריקה. אחי, בוא נחזור שנייה קצת אחורה. תשמע, מסכנה אפריקה, אבל... תראה, אחי, רק במצרים, מרוקו, ואני לא זוכר את המדינה שלמטה, יש, אחי... אחי, אין מקדונלדס בכל אפריקה, כאילו, פאקינג שיט. אני מת. זה כמו לגלות את המתכון לנוסחה הסודית בבוב ספוג. נוסחת קציצת הסרטן, אחי. לא תשתווה, אחי, בחיים לנוסחה של הרוטב. סתם. אני מת, אחי. אברהם לא טעם נאגטס. Bro never taste nuggets. And territories worldwide, but the US alone sells over 500 million Big Macs every single year. Even if you have never eaten a Big Mac in your life, you cannot deny the impact it has had on popular culture. I'll have the Big Mac, please. Great joy! For instance, if we were to say the words, 2 all-beef patties, how many of you are able to sing the rest of the song? 2 all-beef patties, special sauce, lettuce, cheese, pickles, onions, and a sesame seed bun. 2 whole... Well, what was that word again? For that earworm we just put in your head, you can thank Keith Reinhardt, who created the Big Mac jingle in 1974. The catchy tune succeeded in making the Big Mac even more popular than it already was, which at that time was pretty popular. 2 all-beef patties, special sauce, lettuce, cheese, pickles, onions, and a sesame seed bun. 2 all-beef patties. Pretty good deal for a song composed of nothing but ingredients. Your move, Kentucky Fried Chicken. On second thought, scratch that. Weird History food viewers will remember how bad an idea it is to cross the kernel. מה זה, תחשוב על זה שמשה רבנו לא אכל ביג מק אף פעם. אחי, משה רבנו הפסיד הרבה דברים, כאילו, אולי הוא פתח את ים סוף ל2, טיפס על הר וקיבל לוחות בעזרת ישות קוסמית ואחר כך עלה לשמיים, אבל הוא לא הספיק לאכול את הדבר הכי קסום בעולם, אחי. זה פשוט עצוב.
The influence of the American Big Mac has also inspired knockoff versions and variations all around the world. In places like India, where they don't eat beef, you can get yourself the Maharaja Mac, which is made with mutton. Or head down to Australia, where you can purchase the Son of Mac, which is a Big Mac but without the middle bun in the center. If cheese isn't your thing, stop by Israel, where a kosher version without the cheese can be found. Here you go, Mr. President. God bless Israel. God blesses. אובמה. פאקינג אובמה אמר את זה, אחי. God bless Israel. אחי, פה אובמה יצא W, אימאלה. Where you can purchase the Son of Mac, which is a Big Mac but without the middle bun in the center. If cheese isn't your thing, stop by Israel, where a kosher version without the cheese can be found. Here you go, Mr. President. Here you go, Mr. President. God bless Israel. God bless Israel. You can even get a bigger Big Mac up in Alaska called the McKinley Mac, which features quarter-pounder patties instead of the normal Mac patties. By the time the Big Mac turned 40, McDonald's was reportedly selling around 17 of them every second. Today, the Big Mac is more popular than ever, second in sales only to McDonald's fries, which are the savory mortar to the delicious bricks being laid in your arteries. Billions have been sold across the world ever since one man in Pennsylvania decided he wanted more out of his burgers and demanded better. Worldwide sales of the Big Mac are so important that in 1986, The Economist created something called the Big Mac Index. The availability of the Big Mac in so many countries makes for an excellent benchmark of current exchange rates across the world. And not to throw double-decker stones, but we're not seeing the Whopper Index anywhere. If all this Big Mac lore is particularly interesting to you, may we suggest visiting the Big Mac Museum in North Huntingdon, Pennsylvania. And yes, that is absolutely a real thing. There you can view wall-mounted timelines of the Big Mac's career over the decades, as well as toys and memorabilia dating almost as far back as the Big Mac itself. However, there are signs that the Big Mac spot at the top of the mountain may be at risk. Reportedly, and tragically, only 1 in 5 millennials has ever even tried the sandwich, which can be blamed on a lot of things, not the least of which is that a Big Mac costs a fair bit more than a pocket full of nickels nowadays. Still, when you want the maximum possible amount of hamburger in the smallest possible package, the Big Mac is second to none. So what do you think? Is the Big Mac the best burger of all time? Let us know in the comments below. And while you're at it, check out some of these other weird history food videos. אחי, אני רוצה להעביר פה משהו, באמת. הביג מק פאקינג הצלחתי, כאילו, בטעם, עם הרוטב, עם הכל, אחי, אימא'לה. אבל אתה יודע מה באמת לא מוערך פה בארץ, סטיבן? אני חושב שלשווארמה שימוני גם מגיע מוזיאון, אחי. שווארמה שימוני יש לה מלא סניפים כמוה בארץ. אחי, העיקר לפאקינג המבורגר יש, אחי, מוזיאון ומיליארדי סניפים, ורק לשווארמה שימוני, אחי, יש רק איזה 14 סניפים פה בארץ. טוב, איזה שווארמה טעימה היא. ביג שווארמה שימוני מק. אתה יודע משהו, סטיבן? שנייה רגע. חג שנייה. סטיבן, תקשיב. אני עומד לשאול אותך שאלה, ואתה תהיה מוכן אליה, גם אם אתה כן או לא. אז תקשיב. אתה מכיר את המאכל הידוע בארץ ובטורקיה, כנאפה. עכשיו, יש לי שאלה, ואתה הולך לענות לי עליה אם תרצה ולא. המקור של כנאפה, מאיפה הוא?
המקור שלו, מאיזו מדינה היא? מאיזו מדינה הוא יוצר? מערב הסעודית, איראן. זה צריך לשאול את הביג מק. הלוואי אחי, אני אוהב. מה המקור שלו בעולם? אתה יודע, כמו נגיד שיש קובה, זה מעיראק. יש לך לחוך, זה מתימן. כנאפה מאיפה? אני לא יודע איזה מדינה, אבל אני יודע שזה של ערבים. אז אני אגיד לך ככה, אין לזה מיקום מדויק. אתה יודע למה? קוראים לזה המאכל המיסטי בעל השאלה הכי גדולה, מאיפה. אתה יודע למה? הרוב טוענים שהוא נוצר בפלסטין במאה ה-12. כאילו לפני ישראל, פלסטינה, פלסטינה. או בטורקיה, כי בטורקיה מכינים לך כמויות אדירות של כנאפה. אין לזה מקום מדויק. אין בן אדם, כאילו, יש את הבן אדם, לא, בעצם היה את הבן אדם, פשוט הוא לא יודע כאילו ואיך ומה. אין לזה מקום מדויק בעולם. זה פשוט מתחלק ככה או ככה, כאילו זה כינוח ערבי מאוד מפורסם, אבל אין לו מיקום בעולם. תבדוק, מאיפה כנאפה הגיע? אין. יגידו לך, פלסטינה מהמאה ה-12, או טורקיה. זה בעיקר מה שיגידו לך. לא יודעים מי המציא את הדונט. תכלס? רגע. אתה אשכרה עושה לי עכשיו. Who present the donut? Bro. אחי. Who started the donut? Who named the donut? Who is the owner of the donut? Who was the first donut maker? Which country invented the donut? How did donuts get their names? What was the first donut test? The donuts called. Okay, fuck it. אני לא יודע. יש פה כל כך הרבה אירועים. די. דונט. Who present... רגע. Who present the סופגניה. Who present the jelly donut? Dear Marx. What is the history of souvenirs? In Israel, however, they took on the name souvenir the basic of the sculpture of spongy dwarf. אני מת. לא משנה, אכלתי סקאם. אחי, דונט זה לא... אתה יודע, דונט זה עונה מהמאה ה-9... לא, מהמאה ה-9... לא, מהמאה ה-18 בכלל. טוב. אני רוצה לחפש משהו יותר זה. טוב. Who present... בוא נחפש במיוחד בשבילך. Who present... כנאפה. In Israel, the knafe that takes the cake. Who create knafe? Achi, no one knows precisely where knafe originated. Some legends say places that there's במאה ה-15 במדינת מצרים. במאה... כוסים השלם. כנאפה אחרי זה ישראל. טוב, אני יכול גם לעשות ככה או ככה. אין לזה ממציא. זה פשוט כינוח על מסתורי שפשוט העולם מביא לנו אותו בצורה כלשהית. כאילו זה פרי ירק או איזה צמח.
וואי אחי, נשבע זה עושה לי דודה. תקשיב, זה עושה לי דודה אחי, לאכול דבר כזה אחי, עם ליטרלי פיסטוק למעלה, פשוט לגרוס את זה לתוך הפה אחי, עם הגבינה הרותחת, אתה לא מבין איזה טעים זה אחי. שאתה שם על זה אחי, מים, שאתה שם על זה סירופ אחי, זה מטורף רצח, מים וסוכר כן. אימא'לה אחי, אתה לא מבין איזה מטורף זה. תשמע, זה נראה לי הקינוח הערבי הכי טוב בעולם, אוקיי? אני לא מכיר אחי קינוחים, כאילו, אמנם יש קינוחים אחרים בעולם שהם מתחרים לדבר הזה, אבל זה מקוריות, אחו שרמוטה. שערות קדאיף אחי על מאפה גבינה. כאילו, לא מאפה כאילו עם... זה פשוט גבינה. זה פשוט מטורף. שמע, אני הייתי אוכל אחי מגש שלם של כזה. זה פשוט מטורף כאילו איך הם מגיעים להכנות הפסיכיות האלה, אחי, עם הפיסטוק למעלה, שערות קדאיף, גבינות, גלידות, אתה יכול לעשות גלידה למעלה. דובדבן. אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. כנף איזה טעים לאללה. אני כאילו אהיה בהלם אם אתה תגיד לי עכשיו שבחיים שלך לא אכלת כנפה. זה פשוט תיכנס להלם. אתה יודע, מה השעה כבר? אני חושב שאני אעשה משהו... אכלתי כנפה פעם אחת, היה טעים. איי, נייס. טוב, יאללה. נראה לי אני אסגור להיום. כן, אני אסגור להיום. ואולי מחר אם יהיה לי זמן, אני אעשה לייב שני, בתקווה וייכנסו אנשים. כי אם לא, אני לא עשיתי בזה שום דבר דווקא. אוקיי. אני צריך עוד לעדכן את הכפתורים לגבי כל זה. טוב. יאללה. נראה לי אני אסגור, יש לי גם עוד, אני צריך ללכת מחר לבית ספר עוד פעם לגבי השלמות של תלקית. לא יודע מה הם רוצים ממני, אני הגשתי את הכל בי"ב. בי"ד וי"א, אני לא מבין מה הם עוד רוצים. קיצר, שיהיה לך לילה טוב, לא יודע למי שנכנס, לא נכנס, יאללה. פעם הבאה אני אעשה לייב יותר ארוך. בינתיים עשיתי לייב של 2:46 דקות, אחי. 47. אז יאללה, לילה טוב לכם, לילה טוב לכולם. אתה יודע, אני פשוט אשנה את זה ככה, שנייה, אני רק הפעם אעשה את זה. רק שנייה. רק שנייה. רק הפעם אני אעשה את זה ככה. אתן לזה קצת גודל. יאללה. כל שנייה שאתה לא רץ אני רק מתקרב. פאק. אוקיי, ביי, לילה טוב וחלומות נעימים.